מפרם. אנחנו באנו לצלם עץ ואבן. זה? עץ. עץ! עם ענפים! קודם כל את האבן אני כבר מצאתי, השתלטתי עליה. הנה, אולי זה. זה סתם סלע. אתה רואה פה ריצוף שיש טבעי? אנחנו באנו לצלם פרסומת טלוויזיה לנגב, לקולקציה שנקראת נגב נייצ'ר, שיש ואבן טבעית ופרקט עץ טבעי. ונפילה. זוג יפי, זוג שהולך במדבר ומחפש אחר אותו עץ טבעי או אבן טבעית נחשפת. מה בדיוק האדריכל אמר לך? יש אדריכלים ששלחו את הזוג שלנו המהמם והיפה תואר לנגב. הוא התכוון לרשת חנויות נגב. אנחנו משחקים זוג, האישה השתלטנית ובעלה למך, שהביא אותה לנגב במקום לנגב. לנגב. הוא מתכוון לרשת חנויות נגב. קאט! שכחתי כך, יצא לך נגד. הוא עשה לי כזה. האמת, אני לא ממש בטוח שזה לא המקום הנכון. זאת אומרת, יש אין מצב. אז ללכת לנגב. לנגב. הוא התכוון לרשת חנויות נגב. לרשת חנויות נגב. קצת מפחידה, תכלס, בינינו, בלי שהיא תשמע. יש לה את הקטעים שכאילו אני אומר, מה אני מתעצבנת? כי חם לי! אני אוהבת בעיקר את כל העניין הזה שאני על עקבים. זה כיף פה ונוח ונעים ללכת. פשוט אין אבנים וזה כזה מין... זה מחליק עם הטבע. מחליק עם הטבע. אני לא יכולה, יש לי את הצינור בגב. יש איזה מלמול פנימי שלך. למה אני צריכה את הדבר הזה? אני אוהב שבשוט הראשון אני ניסיתי להציל אותה והמרפק שלה נכנס לי בול, אבל הרים לי את האף בול למוח. על השוט הראשון, כדי שידע מה מחכה לו. אז אני אומר לעצמי, דיר בלק. המטרה של הקמפיין בסופו של דבר היא באמת העלאת המודעות שבנגב יש מומחים לאבן ולעץ טבעי, כי באמת אלו חומרים טבעיים וצריך לדעת איך לטפל בהם. כל מי שמחפש חומרים טבעיים, אנחנו הבית שלו. יש לנו זוג, הלקוחות שלנו בדרך כלל הם זוגות, הם באים מחייכים, אחר כך הם רבים, בסוף הם עוד פעם מחייכים.